לכולם, תמיד טוב להיות פה, בטח ובטח בכנס של נובי ממקס, ששניהם גם בהתפתחות המקצועית שלי וגם בהתפתחות האישית שלי מהווים חלק כל כך חשוב וכל כך מרכזי, ועמדו ממש בצמתי דרכים מאוד מאוד חשובות. 25 שנה עברו, שנות דור, מהאשפוז הראשון שלי כצוער בקורס קצינים שמובל אחר כבוד בעקבות אירוע פסיכוטי לא פשוט אל לבית החולים הפסיכיאטרי בבאר שבע, ועד למינוי שלי כיושב ראש המועצה הארצית לשיקום נכי נפש בקהילה. הרבה שינויים עברו מאז, שינויים שאני עברתי באופן אישי, בצמיחה שלי מתוך השוחות ממש של סל שיקום שקרם עור וגידים בתחילת שנות האלפיים. הייתה לי הזכות לעבוד כמדריך בהוסטלים הראשונים ולאחר מכן בבתי חולים פסיכיאטריים. עברתי משברים מאז, וככל שהתקרבתי ככה ועליתי ככה לדרגות של ניהול, אחד האתגרים הגדולים שמצאתי לעצמי זה לשכנע אנשים שההפרעה הנפשית שלי היא מורכבת דייה. כי הרבה פעמים אמרו לי, כן, אבל אתה חריג, אתה לא מייצג, וזה הרבה אנשים שמתמודדים ואחר כך רוכשים מקצוע והשכלה, והרבה פעמים האתגר האמיתי שלנו זה לשכנע אנשים שתהליך ההחלמה שלנו הוא משמעותי דיו, שהוא אפשרי. כי אם מישהו היה רואה אותי או את חבריי נמצאים באשפוז, מרערים בגלל זריקות הקלופיקסול, או במשברים אחרים שעברו גם בשנים האחרונות, הם לא היו נותנים לנו הרבה סיכוי. ובכל זאת הדבר הזה הוא חשוב. המטרה שלי ב-20 דקות הקרובות זה בעצם להציג לכם מאמר שכתבתי עם עמיתה שלי, עם עובדת סוציאלית מרים גולדברג. לדעתי את הדברים המשמעותיים באמת היא אמרה שם, אתם תראו את זה בהרצאה. ואני אנסה בעצם פה לא להיכנס לעניין של עקרונות, של מדיניות ומה צריך לעשות וכולי, אלא באמת על התהליך ונקודות הציון שמתמודדים עוברים, בעיקר אני נותן פה דגש על מתמודדים שבוחרים במקצוע הטיפולי או במקצועות הטיפוליים כמקצוע וכקריירה, ועל התהליך שהם עוברים, ותכף אנחנו נראה את זה. מהי נקודת הפתיחה? בהרבה מההרצאות שלי שעוסקות במדיניות, ואני מביא את ההרצאה הזאת של אחד החשובים במוראי לדעתי, למרות שלא פגשתי אותו מעולם, אבל בהחלט התחנכתי על ספריו ועל הפילוסופיה שלו, מישל פוקו. זאת ההתחלה בעצם. כשהוא אומר לנו, טרם נכתבה ההיסטוריה לאותה צורה אחרת של שיגעון, כך הוא מכנה את זה עד כדי כך, שמכוחה בני אדם קולים את חבריהם במעשה של תבונה ריבונית, ובאים בשיג ושיח רק זה עם זה, ומזהים איש את רעהו באמצעות הלשון חסרת החנינה של אי השיגעון. אנחנו חייבים להבין את אותה צורה אחרת הדוחקת את התבונה לצד אחד ואת השיגעון לצד שני, כך שמעתה והלאה הם חיצוניים זה לזה, אטומים לכל חליפת דברים, כמו מתים זה לזה. וזאת נקודת הפתיחה בעולם המערבי עד שנות ה-50, במדינת ישראל עד שנות ה-90, ואולי אפילו עד היום. העולם של השפיות אל מול העולם של האי שפיות, כמו מתים זה לזה. זאת אומרת, הרציונלי והלא-רציונלי לא יכולים לבוא במגע או בשיח זה עם זה, וזה דבר שקיים. וזאת ההתחלה, ומפה אנחנו מתחילים, ואת זה אנחנו רוצים לשנות, אוקיי? להתחיל ליצור שיח, אוקיי? לנסות ולקרוא תיגר על האמונה שוואנס אתה מתויג כסכיזופרן פרנואידי, או אפילו שאתה באירוע פסיכוטי, בעצם יש קריסה מוחלטת של הרציונליות שלך, ואתה בעצם, אין שום דרך לתקשר איתך או לדבר איתך, ואתה בעצם יכול להיות מין כדור משחק שתלוי בחסדם או בחסדה של החברה הנורמטיבית. מין המשברי דרך המקצועי אל המדיני. אתמול בלילה, ככה שכתבתי את המצגת, נחה עליי ככה הרוח, ונזכרתי במשפט, אני לא יודע אם זה אומר לי משהו, אבל זה פרפרזה למשפט מן המאה ה-19 של לייבוביץ' שהרבה להשתמש בו, מישהו מזהה?
מן האנושיות דרך הלאומיות אל החייתיות. אז עשיתי פרפרזה כזאת. מן המשברי דרך המקצועי אל המדיני. אני אנסה לעבור ככה בנקודות ציון, איך אנחנו עוברים ממשבר לתובנה מדינית בבריאות הנפש. איך זה בכלל קורה? המשבר שלי אירע כשאני הייתי בן 20, אולי בהתחלה של הקריירה שלי, זאת אומרת, כשראיתי, אני גדלתי בפנימייה הצבאית של ריאלי בחיפה, ספקתי מיליטריזם ככה לבריד מגיל צעיר, וראיתי את עצמי מתברג בסדרות הפיקוד בצבא, והמשבר הראשון בעצם קודם כל מפרק לך את החלומות. בשבילי המניה היא מפרקת החלומות, קודם כל. היא בעצם עוצרת איזשהו תהליך. אבל כמובן מרים עושה את זה בדרך הרבה יותר טובה. היא ומתארת את ההתמודדות עם המשבר, עם ההפרעה, בצורה... שנים הראשונות להפרעה, עולמי סבב סביב ההתמודדות. או יותר נכון, היא ההתמודדות. כמו שנשאבתי לזרועות ההפרעה. זאת אומרת, המשבר גורם לנו באיזשהו מקום להתכנס פנימה בשלב הראשון. אוקיי? אנחנו הופכים להיות פסיביים יותר. אנחנו הולכים להיות פסיביים יותר לא בגלל שיש לנו סימפטומים שליליים, אוקיי? שזה מונח שגור מאוד בעולם המקצועי. אנחנו הופכים להיות פסיביים יותר הרבה פעמים כי אנחנו מתאבלים. מתאבלים. אובדן השפיות הוא אובדן מורכב, הוא אחד האובדנים המורכבים ביותר שיש, בטח שאני חוויתי, לצערי חוויתי בחיי לא מעט אובדנים. וההתאבדות הזאת מביאה לאיזושהי פסיביות, לחוסר תקווה, אוקיי? ואל תוך המשבר הזה, שהוא משבר קשה, נכנסים בעצם לתוך עולם טיפולי. מי שאמור לעזור לנו, מי שאמור לסייע לנו בקשיים האלה, הוא העולם הטיפולי. ובמקרה שלי וגם במקרה של מרים, מי שעומד שם בשבילנו באותם שנים ראשונות, שהם שנים מעצבי זהות, אוקיי? זה בעצם בית החולים הפסיכיאטרי או בית החולים לחולי נפש. אני הושפזתי 4 פעמים בין גיל 20 לגיל 30 בעשור, בשנותיי הסוערות. ב4 מסגרות אשפוז, 2 מהם בבתי חולים בארץ, 2 באוסטרליה. לא בבתי חולים, אין דבר כזה בתי חולים ויש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה. לימים גם עבדתי בבתי חולים פסיכיאטריים. ובעצם, מהניסיון האישי שלי, בעצם אני יכול לדבר על 3 מאפיינים. כי אחת השאלות שמרתקות אותי, רתקו אותי תמיד, זה מה יש במוסד הפסיכיאטרי שאתה עובר בו חוויות כל כך משמעותיות, שהולכות איתך כל כך הרבה שנים. זאת אומרת, אתה נכנס אדם X ויוצא אדם Y. ומה יש שם שהוא כל כך... משמעותי. אז קודם כל חשיבה בינארית. המוסד חשיבה בינארית, 0 או 1. אוקיי? זאת אומרת, יש משהו במוסד הפסיכיאטרי, מוקף הגדרות, ובתוך הגדרות יש דלתות עם מנעולים, ובתוך הדלתות עם מנעולים יש בדרך כלל אקווריום, שבו יש חציצה מלאה, זה דבר שתמיד הדהים אותי, גם במחלקות פתוחות, גם בזה, בין החולים ובין הבריאים. אוקיי? מהר מאוד אתה נחשף לחשיבה הבינארית הזאת, אוקיי? לזה שיש עולם אחד שהוא העולם השפוי, העולם הבריא, לבין עולם אחר שהוא העולם החולה, ואתה שייך לעולם החולה. מהר מאוד אתה מפנים את הנרטיב, אתה מפנים את הנרטיב שאומר בעצם שאני שייך לעולם אחר, שמחשבותיי שונות, שחלומותיי שונים, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אני תמיד אומר בהרצאות שלי, יש פה מישהו שלא היה בהרצאה שלי פעם, כאילו זה כבר נראה לי יותר... אז יש כמה, אוקיי? אבל אני תמיד אומר שכשאני מרצה מול מתמודדים בשלבי שיקום ראשוניים, אז השאלה הראשונה שהם שואלים אותי תמיד זה, תגיד לי, אשתך בריאה או חולה? וזה אולי הדוגמה החיה ביותר להפנמה של הנרטיב הבינארי בבריאות הנפש. אוקיי? זאת אומרת, אם אתה נשוי ויש לך ילדים, מה פתאום שאשתך תהיה בריאה? זה לא נתפס.
זאת אומרת, זה לא משנה שאני מנהל הוסטל, זה לא משנה שאני אחר כך הייתי אחראי במשרד הכלכלה על כל התחום של שילוב אנשים עם מוגבלות במגזר הציבורי, זה לא, זה... אשתך, בריאה או חולה, עד כאן. כאילו, עד כאן אנחנו מוכנים... הדבר השני זה המודעות למחלה, אוקיי? אחד הדברים שאתה יודע באשפוז, שאתה לומד באשפוז פסיכיאטרי, זה העניין הזה של... שעד שלא תאמץ ותפנים ותגיד את הנרטיב, את הפרוגנוזה שמלמדים אותך, אתה לא תשתחרר, אתה לא תצא. זאת אומרת, אם החליטו, once החליטו שלך יש conduct disorder, יש לך bipolar disorder, לא יודע מה, עוד איזה F כלשהו מה-ICD, כן, עד שלא תבין את זה, תבין את המשמעות הזה, תבין את הסיפור שהיה עד עכשיו, את הסיפור שהולך להיות מעכשיו, אתה כאילו לא מודע, אוקיי? זאת אומרת שיש דגש מאוד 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 חזק על העניין הזה. עכשיו, זה נובע מתוך מחשבה באמת שיש בה היגיון. אם אתה תהיה מודע למחלה שלך, אתה תהיה מה שנקרא compliance לטיפול, אתה מבין את המגבלות שלך, ואתה תיקח תרופות, שזה השורה התחתונה בעצם. ואם אתה תיקח תרופות, אנחנו נהיה רגועים. והמשפחה תהיה רגועה והכל יהיה רגוע. זאת אומרת, למנגנוני הגנה מסדר ראשון ומסדר שני, להכחשה ולהדחקה, אין שום מקום במוסד הפסיכיאטרי. והתהליך הזה, וככל שהאשפוז זה יותר ארוך, זה משמעות מאוד מאוד גדולה. פוקו מלמד אותנו שהשפה מייצרת מציאות, או גוזרת מציאות. והשימוש בשפה שאתה נחשף אליה כמתמודד, היא שפה שמכוננת זהות, אוקיי? מילים כמו סכיזופרן, מילים כמו בורדרליינית, מילים כמו הפרעה ביפולרית, או רמיסיה, שזה בעצם איזושהי הפסקה, כל אלה בעצם יוצרים בך איזושהי זהות ששמה אותך במקום מאוד מאוד מוגבל, שהיא זהות החולה בעצם. ועם זה אתה משתחרר. ולהשתחרר מבית החולים הפסיכיאטרי, לפעמים זה משימת חיים. אוקיי? זאת אומרת, להשתחרר מהעניין הזה. אנחנו בארצנו עדיין נמצאים במקום שבו למרות ההתקדמות ולמרות השינויים שעל לנו להקל בהם ראש, אנחנו עדיין, השיקום ותפיסות ההחלמה, הם עדיין מענה משלים למוסד הפסיכיאטרי. מוסד הפסיכיאטרי המסורתי הוא עדיין מרכז הטיפול, שם מוכשרים אנשי המקצוע. וכל עוד שם הם יוכשרו, כך גם הם יפנימו את אותם עקרונות שדיברתי עליהם. אבל בסיפור ובפרוגנוזה שמספרים לך יכולה להיות סטייה או סטיות ולפעמים עוד דרכים, והיום זה כבר דרכים שאנשים מגלים. והדבר הראשון זה שאנשים מוצאים ערך ומשמעות לחיים שלהם, שזה אחת המשימות הכי קשות לעשות אחרי אשפוז פסיכיאטר. אחרי אשפוז פסיכיאטר הרבה פעמים, או אחרי משבר פסיכיאטר הרבה פעמים, התחושה והפגיעה היא בתחושת הערך העצמי ובתחושת המשמעות הקיומית. בשביל מה? בשביל מה אני עכשיו אבנה קריירה אם אני יודע שבמשבר הבא שלי אני עוד פעם אעבור את אותו דבר, בשביל מה לקום מהמיטה וכל הדברים האלה, ואז פתאום אתה מגלה דברים. יש אנשים שמגלים את עולם המחשבים, ויש אנשים שמגלים, כמוני וכמו מרים, את המתנה שבנתינה, אוקיי? כמובן, מרים עושה את זה בצורה קולחת הרבה יותר ממני. מרים עבדה בשירות הלאומי שלה כבר אחרי ההתמודדות ואחרי דברים שהיא עברה בכפר לילדים בנוער בסיכון. נכון, מרים? ושם היא בעצם מתחילה לטפל באנשים זה, ואז פתאום היא אומרת לנו, אני כבר לא במרכז. פתאום להפרעה אין אפשרות יותר להיות במרכז. הילדים בהם אני מטפלת בכפר הופכים להיות המרכז. לא יכולתי להרשות לעצמי יותר להתמסר להפרעה. וזה אולי המילה החשובה ביותר. ברגע שיש לנו משמעות אחרת, שאנחנו יוצרים משמעות אלטרנטיבית מעבר להתמודדות שלנו, אנחנו בעצם כבר לא יכולים להרשות לעצמנו יותר. אוקיי? ככל שאנחנו מטילים עוגנים במציאות, אנחנו מגלים משמעות וערך עצמי, ואנחנו יוצאים מתוך העצמי המתמודד אל העצמי המעניק, אל העצמי המקצועי. וזה בעצם השלב הראשון שבו אנשים
מגלים בעצמם, או מגלים מחדש בעצמם כוחות. אוקיי? שזה דבר שבעצם פותח, או הטיזר, או הטיזר הראשון בעניין הזה. מה קרה פה? אוקיי. אחרי שנחשפנו לראשונה לחוויה שבנתינה ולטיפולים, אנחנו הולכים כדי לרכוש מקצוע. אנחנו מסתכלים על האנשים שטיפלו בנו, חלקם השפיעו עלינו, ואנחנו רוצים לרכוש מקצוע וידע, ואנחנו פונים אל האקדמיה. ושם ישנם חוויות ודילמות שאולי הן הקשות ביותר. דווקא באקדמיה, מעוז הנאורות, מעוז הליברליזם, החשיבה הביקורתית, הרבה פעמים במקצועות הטיפוליים, אנחנו קצת מוצאים את עצמנו, אנחנו, אני ומרים, אני יכול לדבר פה בשמי ובשם מרים, אבל אני חושב, מעבר לספק סביר שגם מתמודדים אחרים פה יוכלו להזדהות עם הדברים האלה, הרבה פעמים אנחנו מרגישים את עצמנו, אני זוכר את החוויה הגדולה שלי בעיקר בלימודי העבודה הסוציאלית, אני למדתי תואר ראשון ואחר כך עוד שני תארים בעבודה סוציאלית, בקטע הזה של ההתכווצות, בעיקר בשיעורי הפסיכופתולוגיה, בהתכווצות אל מול ההכללה. זאת אומרת, מדברים על ההפרעה שלך, כמובן אף אחד לא יודע שזה אתה, כי בכלל התפיסה הייתה שאנשים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, לא יכול להיות מצב שהם פה באולם, הם אי שם במוסד, הם אי שם בהוסטל, הם אי שם, אבל הם לא פה. וזאת הייתה התפיסה, אוקיי? אני מקווה שהשתנתה, אני לא יודע. אבל בהחלט זאת הייתה התפיסה. ואז אתה מרגיש את עצמך מקובץ, כי הבן אדם מרגיש כאילו מדבר על מישהו שהוא לא נמצא בחדר. ואז הוא מדבר על הפסיכואקטיבי ועל הביפולרי או על הפוסט-טראומטי, כן? תמיד בזה, והוא מדבר על הפרוגנוזה ועל העתיד הצפוי בו. ואז מה שאתה מרגיש בעצמך הוא מקובץ. החשש מחשיפה הוא משהו שמלווה אותך. גם אז, בטח אז, וגם היום, אנשים במקצועות הטיפוליים, או אנשים או מתמודדים שבוחרים במקצועות הטיפוליים, חוששים מאוד מאוד מחשיפה. הם חוששים שזה יפגע בהם. אני התלבטתי רבות אם בניסיון שלי להתקבל לפסיכולוגיה קלינית, כן לספר, לא לספר, מה לספר, כן הייתי בטיפול, לא הייתי בטיפול. זה משהו ששואב ממך המון המון אנרגיות. זה עדיין לא ברור שמתמודדים יכולים לבוא וללמוד. למרות שהיום אנחנו הרבה פעמים מוזמנים כעדים, אבל תכף נדבר על המעבר הזה מעד למומחה. אבל אנחנו עדים, אתם יודעים, לשיעורי אורח, להרצאות אורח. באיזשהו מקום, אני חושב, נצטרך להעביר את הקורסים בפסיכופתולוגיה, ואז אולי זה ייראה אחרת. שוב, אני נדרש למרים. בלימודים נתקלתי בהמון בורות וסטיגמה, אוקיי? אי החשיפה מנעו ממני להגיד דברים של מה שאני מרגישה אל מול אמירות של חוסר אמון וחוסר תקווה כלפי אנשים מתמודדים, אוקיי? זאת אומרת, הרבה פעמים אתה יושב בעיקר בסדנאות או בעיקר בשיעורים שהם פחות המוניים, ואתה לא יכול להגיד את מה שאתה מרגיש. אתה פשוט לא יכול. ואתה מרגיש הרבה פעמים מקובץ. אצלי, במקרה שלי, זה הרבה פעמים מביא לכעס. ובלימודי עבודה סוציאלית מצאתי את עצמי כל שבועיים בוועדת החלטה. אוקיי? כאילו זה... עכשיו, לא הייתי אומר למה, אבל באמת, הייתי פשוט כועס. זה באיזשהו מקום. ואז היה איזה מרצה אחד חכם שקלט אותי, נדמה לי שזה היה בקורס של טיפול קבוצתי, ואז הוא עשה לי שיחה. הוא אמר לי, אתה חייב ללמוד להוריד את הדגלים. זה היה המוטיב של השיחה. צריך לדעת להוריד את הדגלים, את דגלי המאבק, את דגלי הזה. רגע, שנייה. בוא תקבל את המציאות כמו שהיא ותשנה אותה ככה בהדרגה. תלמד מתי להרים את הדגל ולא להדגל. וככה לאט לאט מתפתחת בנו איזושהי סוג של חשיבה ביקורתית שהיא גם נעימה או גם יכולה להיות מוכלת על ידי הצד השני. וזה שלב שהוא מאוד מאוד קריטי. בקטע של ההתקדמות ופיתוח הקריירה אצל אנשים שמתמודדים עם הפרעה פסיכיאטרית ומקצועות טיפוליים. היכולת להעביר ביקורת בצורה שתהיה מוכלת ושתייצר דיאלוג ולא התנגשות.
שוב, אני מדרש למרים. מתמודדים בעבודה הטיפולית, וזה אתגר האינטגרציה. אני מדבר על אינטגרציה, אני מדבר על אינטגרציה בין ידע לניסיון, לאג'נדה מקצועית. אני זוכרת שאחת הפסיכיאטריות אמרה לי, איך את חושבת שתוכלי לטפל באחרים כשאת בקושי מסוגלת להחזיק את עצמך? האמירה הזו בדיעבד העירה בי את הרצון לשינוי. זאת אמירה נפוצה, אוקיי? זאת אומרת, גם במהלך הקריירה המקצועית שלנו, גם אחרי שקיבלנו את תעודת ההסמכה והרישיון לעסוק בעבודה סוציאלית או בפסיכולוגיה או בריפוי בעיסוק, אנחנו עדיין יכולים לעבור משברים. אבל לפעמים משברים לא פשוטים. והמשבר הזה מערער גם בנו, אבל גם בסביבה שלנו הרבה פעמים את היכולת. אוקיי? כמי שהוביל את פרויקט צרכנים יותר שירות בשנים הראשונות שלו, הרבה פעמים כשהייתי מגיע למקומות עבודה שמתמודד, עבר שם משבר, אז אמרו, אנחנו יותר לא לוקחים פה מתמודדים. כי הוא עבר משבר, ראינו מה זה עשה לנו, לא, זה עשה לי בלגן, תודה רבה, שלום. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו עדיין נמצאים במצב שהוא לא, הוא מאוד מאתגר בנושא הזה. בשלב של העבודה, הדילמה הראשונה שעולה זה דילמת החשיפה. האם להגיד, האם לא להגיד, האם להחצין את הזהות שלי, לא להחצין את הזהות שלי. אני חושב שאנחנו עדיין בסיטואציה שבה בהרבה מקרים אני ממליץ לאנשים לא להחצין את הזהות שלהם בשלב הראשון. בשבילי הקו המכונן בחיים היה שבזמן עבודתי בבאר יעקב, כמובן לא חשפתי שום דבר, גם לא יכולתי להתקבל לעבודה אם הייתי חושף, עברתי משבר ונאלצתי להתאשפז באותו בית חולים פסיכיאטרי. אני חושב שלו הייתי חשוף, המשבר הזה לא היה קורה, או לפחות העצימות שלו לא הייתה כזאת גבוהה, בגלל שהייתי יכול לדבר עם האנשים על מה שאני מרגיש, כן? כשאני קושר אנשים, כשאני בעצמי נקשר, אוקיי? על מה אני חושב כשאני מביע ביקורת במחלקה, על העובדה שאנחנו לא נמצאים עם החולים, אלא רק פותרים את השחצים בתוך האקווריום, אוקיי? הייתי יכול להגיד את הדברים בצורה יותר קוהרנטית. מצד שני, זה היה יוצר זרות ביני ובין הצוות, כי בביני הצוות אתה לא יכול לעבוד פה אם אתה חולה. וזה סוגיות... עוד דבר שאנחנו נתקלים בו הרבה פעמים, או אני נתקלתי בו וגם ירדן, זה בין המרחב הזה, בין ההזדהות לאמפתיה. האמפתיה הוא כלי, אנחנו יודעים את ההגדרה המקצועית של אמפתיה, שהיכולת להיכנס לנעלי האחר ולצאת ממנה, לבין הזדהות. ובשלב הראשון, כאילו, של העבודה הטיפולית, אתה בהחלט מזדהה עם האנשים. אתה בהחלט מזדהה עם הכאב שלהם. אתה מזדהה עם העוולות שהם מרגישים שהם עוברים במערכת. ומהר מאוד אתה צריך להתחיל לפתח את הגבול הזה, שכל כך חיוני לעבודה הטיפולית בינך לבין האחר. להבין שמה שהיה טוב בשבילך, לא בהכרח טוב לאחר, ולהבין איפה הערך המוסף שלך, איפה הידע מניסיון יכול להשתלב. שילוב הידע מניסיון באני המקצועי, אוקיי, זה אחד האתגרים החשובים ביותר שאנחנו עומדים. זאת אומרת, איך אני יכול לקחת את הידע הניסיון האישי שלי, לנסח אותו בשפה מקצועית ולתווך אותה לעמיתים שלי, זה אחד האתגרים הגדולים ביותר. זאת אומרת, זה אולי האתגר. זאת אומרת, לא להגיד, כן, גם אני עברתי את זה, לנסות לתרגם את זה למודל שאני אוכל לתווך אותו. זה הדבר החשוב ביותר. אני אנסה לתת דוגמה בנושא הזה, אבל כשאנחנו התחלנו לכתוב את קורס צרכני נותני שירות בישראל, אני ועוד עובדת סוציאלית אחרת, דפנה, שכמובן מגיע לה קרדיט על העניין הזה, דפנה בר יעקב, אז באמת חשבנו והסתכלנו על עצמנו. זאת אומרת, אתה מתחיל לשאול את עצמך שאלות, ואז אתה צריך פעם ראשונה באומץ להסתכל, כדי לפתח אמת מקצועית, להסתכל ולחשוב מה היה, או מה אתה עברת, או מה אתה חווית
באותה תקופה שאתה היית במשבר, או באותה תקופה שאתה היית צריך להתמודד עם האמיתה של וואלק, אני חולה נפש במרכאות, אוקיי? ומתוך זה לתת תשובות. אני מצאתי שבמהלך הקריירה שלי, הצעד הכי אמיץ היה הצורך להתבונן פנימה בלי חשש. זאת אומרת, להסתכל על מה שאני עברתי ולנסות להוציא אותו החוצה בצורה מתורגמת, אוקיי? לא אינטואיטיבית, אלא ממש מתורגמת. ואיך אני מעביר את זה אחר כך לעובדים שלי, לאנשים שעובדים תחתיי ולמדריכים אחרים. זה האתגר הגדול ביותר. אני לא יכול להיכנס לאמיתות האלה, אתם יכולים לקרוא את המאמר למשל כדי להבין את זה, אני מאוד ממליץ גם לקנות את הספר וגם לקרוא את המאמר, וכמובן לשמוע אותי במקומות אחרים. אה? ספר של נובי ממקס. שלשמו התכנסנו פה היום. כנגד כל הסיכויים. טוב, האתגר הנוסף זה כמובן המשבר בזמן העבודה והשלחתיו. נעמי סימנה לי שיש לי עוד 5 דקות. אני רוצה לעבור בעצם לנושא של המדיניות. זה אחד הדברים שמאתגרים אותי. זאת אומרת, היום מעסיקים באמת המחשבה שלי. איפה אני, כן? איפה אני יכול לתרום כמשנה מדיניות, אוקיי? או מעצב מדיניות. ולמה בכלל? מה מותר המתמודד מיחיל שרשבסקי? מה מותר המתמודד מאדם שצמח כל חייו בשירות הציבורי, מכיר את המערכת הבוריה? איפה הערך המוסף? כאיש מקצוע אני יכול להבין, יש איזה ערך מקצועי, יש איזה משהו בניסיון האישי, אבל פה ברמה הזאת, ובכן כן. התשובה היא כן. עכשיו צריך לנמק אותה וזאת הבעיה. אז קודם כל, כמתמודד, הרצון לשינוי מגיע ממקומות הרבה יותר אותנטיים, הרבה יותר כואבים. אני ראיתי את זה טוב מאוד בוועדה או במהלך הציבורי מ-2017, במאבק נגד ההגבלה המכנית. אני הייתי חבר בוועדה הציבורית הזאת, והוועדה הציבורית הזאת החלה ביום של שמיעת עדויות. ככה התחילה. באו אנשים מתמודדים שעברו חוויות של כפייה מכנית וסיפרו על החוויות שלהם. הדבר הזה שינה את תוצאות הוועדה, פשוט שינה אותה, כי אנשים באו וסיפרו על התעללות מינית מצד אחים, בזמן שהם היו קשורות. האנשים באו וסיפרו על, על, על השפלות, על, על, על החוויה הזאת. פתאום היה לזה מקום מאוד מאוד חזק, אוקיי? אז הרצון לשינוי, וכמובן אני שגם נקשרתי ומכיר את העניין הזה, בהחלט מגיע מתוך מקום שהוא אמיתי, שהוא אותנטי, וזה דבר חשוב. עוד דבר שהוא חשוב זה לפתח מה שנקרא זהות צרכנית. מה זה זהות צרכנית? זאת מודעות מתפתחת למכנה משותף שמחבר בין קבוצה של אנשים. זאת אומרת, למצוא את עצמי כחלק מקהילה, אוקיי? והזיהוי של עצמנו כחלק מקהילה וההבנה של הכוח בקהילתיות מפתח את הרצון לפעול בתוכה ולמענה. אני מגיע לשקף האחרון, שזה האתגרים בעיצוב מדיניות ואתגרים... תקרת הזכוכית. עד עכשיו מתמודדים נתפסו בעיקר כעדים, כמישהו שמוסיף איזושהי פיקנטריה. האם היה להם חלק אמיתי בעיצוב ומדיניות? לא יודע. אבל הניסיון שלנו לעבור מפיקנטריה למהות הוא בעצם הדבר החשוב, אוקיי? זאת אומרת, לעבור מעדים למעצבי מדיניות, לקבל חלק באמת בעיצוב המדיניות של בריאות הנפש. זה דבר שאנחנו צריכים עוד לעבור, אוקיי? עדיין יש שם את העניין הזה שנמצא שאנחנו צריכים עוד לשבור. כדי לעשות את זה אנחנו צריכים לעבור בעצם, לעשות טרנספורמציה. זאת אומרת, שימו לב שאני מטיל משימות לא רק על המערכת בעולם החיצוני, אלא גם עלינו כמתמודדים ועליי כמתמודד. זאת אומרת, לקחת מהניסיון האישי לתפיסת עולם קוהרנטית שמגובה בידיעות מקצועיות. אנחנו חייבים, היום
לדעתי יותר מצרכנים נותני שירות, נדרשת לתנועה הצרכנית חוקרי מדיניות. ונדרשת לה כדי שהם יוכלו להביא את הכל שמגיע מתוך הזעקה הפנימית, אבל הוא גם מגיע במגובה מקצועית, והוא גם מגיע במחקרים, והוא גם בא לידי ביטוי בתזות שאנחנו כותבים, בדוקטורטים שאנחנו כותבים וכולי וכולי, כדי להביא את הכל הזה, לתווך אותו בצורה שמובנת גם לאקדמיה וגם לקובעי המדיניות. אחד האתגרים הגדולים זה מה שאני קורא לו אישי, אישי מדי, זה גם פרפרזה לספר של ניטשה שנקרא אנושי, אנושי מדי. הרבה פעמים אני שומע את העניין הזה של שאתה עברת את זה וזה רגשי מדי בשבילך. זה רגשי מדי בשבילך. שמעתי את זה לא פעם ולא פעמיים. זאת אומרת, החוויה האישית נתפסת בעיקר בידי אנשי מקצוע וקובעי מדיניות בפרט כמקשה על יצירת מרחק מהסיטואציה. זאת אומרת, קשה לעבור מהמיקרו למקרו כשאתה היית שם, כשאתה, זה, אתה טוב בתור עד, טוב בתור, אמרנו, פיקנטיות, אבל לא, זה, ולעבור וליצור מרחק מהסיטואציה זה חיוני לראיית מקרו, אוקיי? זאת אומרת, קשה לעבור את זה, וקשה מאוד לסביבה להבין שעברת את זה. אוקיי? שאתה יכול ליצור זרות מהחוויות של עצמך. וזה אתגר מאוד מאוד קשה, ליצור זרות מהחוויות של עצמך. זאת אומרת, להיות בוועדה של הגבלה מכנית, שאתה נקשרת, ואתה יודע מה עומק ההשפלה, ולהבין שלפעמים צריך להגביל בן אדם. זה דבר שהוא מאוד קשה, הוא לא פשוט. לנסות ולהבין את תפיסת המבט שזה שקושר, זה קשה, אבל הוא חיוני כדי ליצור דיאלוג וכדי שמתמודדים, אם, כן, שנייה, יוכלו להשתלב. זה המקום, כאילו, זה המקום, זאת אומרת, הרעיון, החדשנות, אני חושב שבהרבה מקומות בעולם וגם בארץ, הרבה דברים היום קורים בזכות המתמודדים שלומדים מניסיונם האישי ומביאים רעיונות ושיטות טיפול והם הולכים להיות חלק מהשיח. יש לנו הרבה עבודה, ולי אישית גם יש הרבה עבודה. אני רוצה קודם כל להודות לנומי ומקס, אני חייב מילה אישית, אוקיי? לא יודע כמה מכם שמעו את הסיפור, אבל הסיבה שאני עומד בו היום היא האיש הזה, שבשיחת טלפון אחת, אחרי שאני עברתי משבר ופוטרתי מבית חולים באר יעקב, המקום עבודתי, אחרי משבר פסיכוטי, ושבעצם לא מצאתי שום עבודה בתחום הזה, בשיחת טלפון, אני עושה את העניין קצר, בשיחת טלפון אחת, התקשרתי אליו, הוא היה אחראי אז על תחום החונכות, הוא היה מנהל תחום מודלים בסל שלי במשרד הבריאות, והוא אמר לי שהוא לא יכול לקבל אותי לעבודה בגלל שלא היה לי תואר טיפולי, אלא אם כן אני מתמודד. זאת הייתה הפעם הראשונה שמישהו פתח לי את הדלת למרות המגבלה שלי, וזה אני חייב לו תודה רבה. ולגבי נעמי, ולגבי נעמי, אין מה להגיד. נעמי מלווה אותי כבר 16 שנה. אין החלטה בחיים שלי שאני לא לוקח בלעדיה כבר. אין שום צומת דרכים שהיא לא שם. לא סתם היא מכונה האימא של השיקום. היא גם האימא של כולנו באיזשהו מקום. וכשנעמי מתרשרת ומבקש שמתייצב, לא משנה איפה זה יהיה ובאיזה שעה זה יהיה, אני אהיה שם. נעמי פתחה את הדלת לקורס צרכני נותני שירות. למעשה הקורסים הראשונים היו של דרך היוזמות של נעמי. ואני חושב שכולנו חייבים לה. תודה רבה.